חברים, 3, 2, 1, צאו לדרך. טוב, ויקטור היה, עמד על הרגליים. אנחנו נמצאים כאן ברובן נתניה, חצי גמר, טורף ההמבורגר של שנת 2022. ויקטור, הזוכה משנת 2019, שתף עכשיו במקצה הזה. אז יש לנו כאן המבורגר, 225 כפול 2, זה אומר 450 גרם רק ציצת בשר, ובנוסף 100 גרם של קורן ביף. שיהיה בהצלחה לכולם, אני מקווה שאתם רעבים. ידיים בצדדים בבקשה, פרוסות, 3, 2, 1, עשו לדרך. קרב צמוד, קרב צמוד, טוב זה היה ברור, דקה ו-20, ויקטור, כלומר, המתמודד הכי קטן מבחינת גודל, פירש פה את כולם. חצי שלוש ממנו. גודל לא קובע. יש לנו, עולה לגמר, דקה ו-17 שניות, חברים. ויקטור, יש לנו פה מתמודד ראוי, יש לנו פה מתמודד ראוי. טוב, אז מה לנו פה? חצי גמר מטורף לגמרי, מתמודדים שהפתיעו אותי. מהגדול ועד הקטן, היו פה מתמודדים מאוד מאוד חזקים. מה שהולך להיות בגמר, תחרות מאוד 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 קשה. נתראה בגמר. אחד שאוהב בשר ארגנטינאי, איך אפשר שלא? לטרוף את זה, פשוט לטרוף את זה. חיים אחוז שלי. טוב, בספירה שלי, אתם שותים, 3, 2, 1, צאו לדרך. יאללה! מי שמסיים, ירים את היד. 1, 2, 3. במקום הראשון, סכין, פירוק של הקרניבור, וסכין מוציפר.